קרוסטטה, פאי איטלקי מבצק פריך עם ריבת פירות יער שנכין בעצמנו. לכו תדליקו את התנור. להכנת הקרוסטטה שלנו אנחנו משתמשים בקמח, סוכר, אבקת אפייה, דבש, חלמונים, חמאה ומעט גרדת לימון לקלטית. למלית אנחנו נשתמש בפירות יער ובמעט סוכר. אני מתחיל בהכנת הקלטית שלנו, משתמשים במעבד מזון, במלוש עם וב גיטרה, וב שמיועד לבצק פריך. אני מכניס פנימה את החמאה, החלמונים והסוכר ומתחיל במהירות נמוכה. כשמתקבל לנו קרם מהחלמונים, הסוכר והחמאה, אני מוסיף פנימה ממש מהדבש ומטבל עם גרדת לימון. נמשיך ללוש מהירות נמוכה רק כדי לאחד את כל החומרים. בשלב הזה אנחנו מוסיפים פנימה את הקמח ומעט אבקת אפייה. אני ממשיך ללוש את כל החומרים ממש עד שנתקבל בצק. לשים לב לא ללוש יותר מדי על מנת שהבצק שיתקבל לא יהיה קשה. זה הכל, הבצק שלנו מוכן. עכשיו מה שנותר לעשות זה רק לכדרר אותו לכדור ולהניח אותו במקרר עטוף בינינו מצמד למשהו כמו חצי שעה, 40 דקות, כדי שהוא ינוח ויתמצק לנו. הבצק שלנו נח במקרר עכשיו חצי שעה, 40 דקות, וזה הזמן להכין את המלית. אפשר להשתמש בריבה, אבל היום אנחנו הולכים להכין את הריבה שלנו בעצמנו מפירות יער קפואים. להכנת המלית אני משתמש בפירות יער, מיקס, יש פה גם חוכמניות, פטל, דומדמניות ובסוכר. את הריבה אנחנו מבשלים על אהבה נמוכה, וזאת כדי שהסוכר לא יתקרמל ולא יישרף לנו. מה שחשוב הוא לצמצם את הריבה עד שהיא מגיעה למרקם די מוצק. אנחנו לא רוצים ריבה נוזלית מדי, כי ריבה נוזלית מדי בעצם תרטיב לנו את הבצק, ולכן אנחנו צריכים לבשל אותה עד שהיא כמעט מתמצקת. אז הריבה הגיעה למרקם הרצוי, אני עכשיו מסיר אותה מהאש. חשוב לדעת שהמרקם הזה אולי נראה נוזלי, אבל כשהיא תתקרר היא תתמצק עוד יותר, וגם באפייה היא עוד מתגבשת. הבצק שלנו סיים לנוח, הריבה מוכנה, ומה שנותר לנו לעשות זה רק להרכיב את הקרוסטטה. אז אני אחלק את הבצק לשני חלקים. חלק אחד יהיה בעצם התחתית, ומהחלק השני אני אכין את הרצועות שיהיו מעלה קרוסטטה. מקמחים את המשטח, לוחצים בעדינות על הבצק ובואו נתחיל לרדד אותו. סיימנו לסדר את החלטית ואני מורח מעל את הריבה בשכבה אחידה על פני כל החלטית, ומה שנשאר לנו זה רק להכין את הרצועות ולסדר אותן מלמעלה.
הקרוסטטה נכנסת לאפייה בתנור ב-170 מעלות לחצי שעה. קרוסטטה עם פירות יער חמה חמה מהתנור. חבל שאתם יכולים להראות.